עלויות. עשינו פה מסך, לדוגמה, מדבר על גבר בן 30, יש פה עוד 2 הרחבות שאפשר, או 3 הרחבות שאפשר להוסיף לביטוח אובדן כושר עבודה, אפשר וכדאי. מקרה מוות, מישהו שאל אותי פה על ריסק, שמעתי פה שאלה בקהל. המילה ריסק בעצם באנגלית זה סיכון, וכל ביטוח שהוא לא חיסכון, שעונה על השאלה מה יקרה הוא סוג, מה יקרה אם, הוא סוג של ריסק. זה אומר שאני משלם בגין סיכון מסוים, שאם לא קרה לי כלום, אני לא אראה את הכסף הזה בחזרה. ואם קרה לי, אני אקבל בהתאם לביטוח שקניתי. אוקיי? אז כדאי להרחיב ולקנות עם אובדן כושר עבודה נכות מתאונה, שזה פיצוי חד פעמי שעוזר לנו להתמודד עם מצב של נכות. להרחיב את הביטוח, לקנות פיצוי במקרה גילוי מחלה קשה. גלי סיפרה לי בהפסקה שלפני כמה שנים אחת החברות שלה חלתה בסרטן, והסוכן עשה לה ביטוח מחלות קשות. היא קיבלה סכום יפה של כסף כדי להתמודד עם המצב. חבר'ה, זה דברים שאנחנו לא מסוגלים לחשוב עליהם ביום-יום, אלא אם כן מישהו מהחברים או מהקרובים שלנו קרא לו. בן אדם לא קם בבוקר, מתמתח, אוכל ארוחת בוקר ואומר, היום אני אקנה לעצמי ביטוח מחלות קשות. זה לא קורה, אוקיי? ואני מנסה להעביר לכם במעט כלים שיש לי, בלי להפחיד, שהדברים האלה עשויים לגרום לכם, להציל אתכם, כלכלית, חד משמעי, כלכלית, ואולי זה יישמע לא פופוליסטי או לא פופולרי להגיד, אבל אותו בן אדם שנקלע למצב כלכלי קשה ופגע בעצמו והתאבד, אני מניח, אוקיי? אני לא יודע מה קרה לו ואני לא מכיר את הסיפור שלו, אבל כמוהו הרבה מאוד אנשים נקלעו למצבים דומים שהעסק שלהם מתרסק, מכיוון שלא היה להם ביטוח. תחשבו על זה שיש לך עסק ואתה נקלע למצב של אובדן כושר עבודה, אתה לא יכול לקום בבוקר כדי לעבוד, העסק שלך מתמוטט. פשוט. ואז, כשאתה בא לביטוח לאומי, כמה אתה מקבל? עם 1,800 שקל, מה אתה יכול לעשות? לקנות 3 ימים בסופרמרקט וזהו, אם יש לך משפחה אז נגמר. חבר'ה, כל מה שנשאר לך לעשות זה לתלות את עצמך. אוקיי? כי אם הנכות הזאת היא נכות לצמיתות, אין אור בקצה המנהרה. אין אור בקצה המנהרה, נקודה. אני אמרתי מספיק בקטע הזה? נראה לי, נכון? אין טעם להתעכב על זה.